שיהיה למודנו זה לשם שמיים למען שמו באהבה ולהצלחת האדון טדי בן אדל, שהקדוש ברוך הוא יזמן לו פרנסה טובה מידו המלאה והרחבה העשירה והפתוחה, אמן כן יהי רצון. נחזור ללימודנו בעזרת השם בספר אהבת התורה, רבי דוד חי אבו חצירה. כתב בספרו דף י"ב, הכנה לתלמוד תורה. בן אדם צריך להכין את עצמו איך ללמוד את התורה. כתב שמה, פתיחת התורה שבכתב ושבעל פה בקריאת שמע. התורה פתחה בראשית ברא, איך כתוב קריאת שמע שמה, תכף נראה. בתחילת התורה נרמזה קבלת עול מלכות שמיים. בתחילת התורה בראשית ברא נרמז עול מלכות שמיים, תכף נראה בעזרת השם, הקודמת לכל דבר. כמו שכתב רבנו החידה הקדוש בפני דוד, ששמע מזקן דחל חטאים, וכן כתב גם מורזקנו רבי יעקב אבו חצירה בספר מחשוף הלבן, כי תיבת בראשית ברא الكلمتين هدول עם שני הכוללים בראשית וברא עולה כמניין שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אז מפה אנחנו נבין בשתי מילים האלו יש לנו עול מלכות שמיים, הגימטריה שלהם שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. להראות עיקר הבריאה, אסאס خليقة الدنيا كلياتها هي على بني إسرائيل، بس مشان خاطر بني إسرائيل. لما شو السبب؟ كديش يدعوه ويكيروا شهشم هو إلوكينو بهو إحاد وميوحاد. القدوش بارخو إلهنا إله الواحد وموحد. بحيابين لأهبا ولرقاؤتو، حيابين بني إسرائيل لأهوبوتو ولفحيد. وليحدو גם כן, ליחדו ביחוד שלם, במילת אחד של שמע ישראל. והרי תחילת התורה, בלשת תורה, כוללת את התורה כולה, זה כבר שני מילים האלו, כוללת את כל התורה כולה. וכמו שכתב רבנו אפרים עליו השלום, שתיבת בראשית בגימטריה תר"ג, ויש לנו גם כן את השין, רמז לתרי"ג מצוות. תר"ג, אנחנו מבינים מפה תרי"ג. במילת שין, וכן עוד שין, רמז למצוות שבת השקולה כנגד תרי"ג מצוות. הבנו מפה מה קורה? כבר מבריאת העולם אנחנו מסתובבים על כל דבר. מלפני שהקדוש ברוך הוא יברא את העולם. ומור זיכרונו רבי יעקב אבו חצירה כתב בספר מחשוף הלבן פרשת פיקודי דף ל"ח עמוד כ"ה, שכל עיקר התורה, כל אסאס התורה כלייתה, נרמז בתחילת התורה בתיבת בראשית, וכן ידועים דברי הגאון מווילנה עליו השלום, שתחילת התורה כוללת את כל התורה כולה. תחילתה רק מילת בראשית. רבי יעקב אבו חצירה עשה 250 פירושים על מילת בראשית, 250. ועוד מקובל בשמו שבתיבת בראשית נרמז כל התורה ומצוותיה, כן? הוסיף על כך רבנו החידה בפני דוד, שראה כן בספר ספי קודש, בפתיחת לברכות, דמהי טעמה פתח רבנו הקדוש את סדר המשניות במצוות קריאת שמע כדאיתה. רבנו הקדוש פתח את סדר המשניות בסדר ברכות, דף ב' עמוד א', במתי נכנס כהן גדול ולפני ולפנים. על מה מדובר שמה? על קריאת שמע. מתי קוראים את שמע בערבין. יש הרבה פירושים על זה,
אנחנו לא נביא אותם פה, אבל ברוך השם הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו על זה גם כן בקריאת שמע ודברת בם. בית זה בראשית, מאמתי זה מם, ככה שמעתי ממורי ורבי הרב שלמה בסו, שיחיה לימים טובים. שתחלה לכל דברי התורה שבכתב ושבעל פה, יש לו לאדם לקבל עליו עול מלכות שמיים. חייב הבן אדם לקבל עליו עול מלכות שמיים בכל רגע ורגע, לא רק כמה פעמים ביום, בכל רגע ורגע ממליך את הקדוש ברוך הוא עליו. קבלת עול מלכות שמיים קודם לימוד התורה. יש להעמיק ולהרחיב עוד בטעמי תורה. מאיזה טעם קדמה קריאת שמע לכל התורה? למה הקדימה קריאת שמע לכל התורה כולה? אמרו צדיקים שיש לשוב בתשובה קודם ללמוד תורה. חייב בן אדם לחזור בתשובה לפני שילמד את התורה הקדושה. אם אינו שב בתשובה ולומד תורה בעוד חטאיו על עצמותיו, בעוד החטאים שלו ברמנן על עצמותיו, עליו נאמר נירו לכם ניר ואל תזרעו אל קוצים. זה בירמיה הנביא סימן ד' פסוק ג'. הרומז לאדם הלומד תורה בעודו מסואב בעוונותיו, שקודם יש לו לחרוש ולנחש מוקש עוונותיו. חייב בן אדם לפני שילמד תורה ולפני שיחזור בתשובה, לפני קריאת שמע גם כן לחזור בתשובה שלמה. ולא יהיה כזורע אל קוצים, שזורע לריק כוחו, ועוד שמסייע ביד הקוצים, הלא הם כוחות הסטרא אחרא, להתרבות ולגדול חס ושלום, שלא נדע. קריאת שמע במסירות נפש מכפרת אף על עוונות שאין מועיל להם תשובה. קריאת שמע שאנחנו קוראים אותה במסירות נפש, יש בה כוח גם כן לכפר על עוון חמור שבחמורות שהוא חילול השם ברמנן שלא נדע. אך עדיין קשה. מסביר, הרי אמרו בגמרא במסכת יומא דף פ"ו עמוד א', שישנם 4 חילוקי כפרה, ויש שאין מספיקה להם תשובה בלבד. אפילו תשובה אין מספיקה להם, אבל בעזרת השם נראה דבר אחר. ומה יעשה האדם שיש בידו עבירות חמורות? שו בטלע בידו לבני אדם יסאוי איזה ברמנן ענדו עוונות תقال عليه, ובפרט מי שיש בידו ברמנן חילול השם, שאמרו כולן תולין ומיתה ממרקת, כדכתיב אם יכופר העוון הזה לכם עד תמותון. מה זה עד תמותון? זה כתוב שמה תראה מיתות. יעני חייב בן אדם אם יש לו את העוון הזה לחזור בגלגול עוד הפעם ולטעום טעם מיתה. וכמעט ואין אדם ניצול מזה, כמעט ואין אדם ניצול מזה. אבל מבואר הדבר הזה בזוהר בפרשת בלק דף קצ"ה עמוד ב'. דכל מן דשבי הכי רעותי בהיקרה כל בני אדם ובני אדם בחוד זהנו כיף נשאו אל כוונות בקריאת שמע ישראל התחשיב לי ברעולם בחסב לו כאילו מסר נפשי قدم روحه مشان خاطر الباري تعالى على قدوشات شمه مشان يقدس اسمه الغالي الباري تعالى ويحاشب البرعلان بحسب له لفناها الشم يتبارك كإله مسار نفسه بفعل كأنه البني آدم قدم الروح تبعاته بفعل بيس بما بيسورة ميتا لقبل علاب على الملكوت شمايم 400 بدين سكيلا سرفا هيرك وحينك على دبار كيبوت شمو بقافل له اوتان عابونات حتى لو كان عنده عابون حلول الشمبر منن. هذا اصعب شيء بالتوراة عنا اياه دختيب به امي خبارها عابون زي لاخم عادة يموتون متخبرين على يديه المصباح الزوت بمسيروت نفس شهي قريات شمع شهي علم ملكوت شمايم
مثل ما قلنا نحن بالأول בתחילת התורה מה כתוב? בראשית ברא, הגימטריה שלה עם שני הכוללים כמו גימטריה של שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אז من هون نحن بنعرف انه البرع علام عطانا رمز بالتوراة קודם כל התשובה قادمة לכל דבר. לפני קריאת שמע בכל רגע ורגע אתה יכול להגיד את זה, וקריאת שמע שהיא עול מלכות שמיים, כמו שאמרנו אתמול, כל המקבל עליו עול מלכות שמיים מעבירים ממנו דרך ארז ודרך עול מלכות. ושנית כל, אם בן אדם בר מינן, כמו שאמרנו קודם, אפילו העוונות שלו חקוקים לו על עצמותיו, לא על הבשר, על העצמות, בו יותר גרוע. למה? כי לא נמחקים. ברגע שאומר קריאת שמע ומקבל עליו עול מלכות שמיים למסור את הנפש שלו, ולפני זה חוזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא מוחק לו את כל העוונות. למה? כי כל העוונות שעושה אותם, לאיפה הולכים? תוכל להגיד לי? לשמיים, למעלה. לא, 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 לא. העוונות שהוא עושה? לא, כן. בן אדם? כן. ביג'ו עליה? לא. וכאן? איפה הולכים? עשה בן אדם עכשיו איקס עוון ברגע הזה. אוקיי. איפה הולך העוון? לסטרא אחרא. הסטרא אחרא מה עושה? מקטרגת נגד עם ישראל. אבל ברגע שחוזר בתשובה ומקבל עליו עול מלכות שמיים, אז מה קורה? נהפכים לזכיות. איפה הם היו עכשיו? איפה עכשיו הם היו? העוונות? הסטרא אחרא. אז מה עושה הסטרא אחרא? מעבירה את זה לא, מה עושה הסטרא אחרא ברגע שיש עוונות שמה? תדיע הזלמה וגם בר מינן נותן כוח בסטרא אחרא. אז ברגע שמוציא אותה משמה, ברגע שהוא חוזר בתשובה ומקבל עליו עול מלכות שמיים, חוזרים כולם לקדושה, ונותן כוח לקדוש ברוך הוא. אז עכשיו נבין, הבנו את הדרשה הראשונה, עכשיו יש לנו את הדרשה השנייה. כתוב שמה, פתח התורה שבעל פה, בדיני קריאת שמע, שעל ידה יכול לבוא לתורה. אפילו בן אדם עכשיו רוצה לשבת ללמוד תורה, כן? צריך לחזור בתשובה קודם, ולקבל עליו עול מלכות שמיים. אם לא אמר את זה בר מינן, מה כתוב עליו? נירו לכם ניר, ואל תזרעו אל קודסים. מה זה אל קודסים? يعني זודו עוון על עוונותכם. بس لازم أول شيء واحد يرجع בתשובה. כן, חייב. בכל רגע. זה בעד מתעלם. בכל רגע ורגע. נחשב לו לימוד תורה. אבל כמו שאמר, אל תזרעו על קודסים. מה זה קודסים? يعني شوك. שוק. חדה בזרע השוק? לא. שוק על זרע שוק על שוק מה תזרע? מה בסיר? אם כן לפי זה, יוצרנו יוצר בראשית, בעולם על يعني, המציא לנו מרפא ארוכה, וג'דלנה דווה כתיר מניח. אשר קדשנו במזוותיו, בעולם اللي قدسنا بالمزوات تبعاته, מה כתוב אחרי במזוותיו? וצוונו. מה זה וצוונו? يعني وصانا. وصانا. למה وصانا? على شو وصانا בעולם? לקרוא קריאת שמע. هاي الدواء تبعاتنا لكل شيء. بكل عنا معونات هيوم بهالليلة بمسيروت نافش بملات إحاد، مو بكل ملة إحاد، كلمة إحاد لا، ألف لحالة، الحيد لحالة، والدالت بزي التات صاريخ المصور النافش شلخا بمسيروت نافش كي زي مزبطة بعلى يدي زي قفلوا عبار على كريتوت وميتوت بيت الدين وقفلوا عبون حلول هالشام كده اختيب إم يخبار عبون הזה לכם عاد تموتون. מה זה عاد تموتون? נפטר בן אדם פעם הראשונה, אז חייב לגלגול ולחיות אפילו דקה אחת ולטעום טעם מיתה עוד פעם. אם דקה אחת זה כבר יש לו מזל די גדול. מה במתחכם? פליז לגן זלם מה? כן, נפטר מהעולם. בשביל מה? כתוב עליו בר מינן גזרה עוון חילול השם. אז חייב לחזור עוד פעם בגלגול ולחיות עוד פעם
דקה אחת אפילו. למה בגלל שהוא לא חזר בתשובה? בגלל שלא חזר בתשובה يعني ما ולא ما קיבל حدا עליו حدا עול حدا מלכות ملكوت. שמיים ולא קרא, לא קיבל עליו עול מלכות שמיים. לא מסר את הנפש שלו כלפי הקדוש ברוך הוא. אז עדיין חקוקים לו על עצמותיו, ככה כתוב כמו שאמרנו קודם. אם זה על הבשר רשום העוון, העוון הולך, עובר. אבל מה כתוב? רשעים חקוקים להם עוונותם על עצמותם. تعرف ليش؟ لأنه حاخام بالسوق ياريخ يمين. ככה אמרתי עכשיו מהשם שלו. مرة أمي عم تلم الأذان وعم ناكل نهار شبات نهار جمعة عم ساوي بركة المازون سو قال لها بيخليهم بعدين بيساوي بركة المازون مجان بجوز هدول راجعين بالقول כן, בגלגול, בדיוק מתי, לא, זה עולם אחר לגמרי, אוקיי, לא, זה תיקון נשמות, זה תיקון, אבל מיטה עוד פעם, לטעום טעם מיטה זה קשה מאוד, לא נסביר איך זה, למה? כי זה דברים היום בנורא, קראתי את זה ולמדנו את זה בספר ילקוטי לשושנים, אז בן אדם צריך לדעת ולהבין בינו לבין עצמו דבר מה אני עושה אותו, האם זה טוב או חס וחלילה יש חילול. אם יש חילול מתרחקים, ואם חס וחלילה בן אדם מרגיש את עצמו שהולך לעשות משהו לא טוב, אז ייתן היום סלסול אפילו מסוף העולם מתקשרים לרב שלהם, הרב אני נקלעתי למצב כזה וכזה, מה אני יכול לעשות באותו רגע? הרב יכול להדריך אותו, כן? באיזה צורה ובאיזה ניסיון שעובר על הרב, למה כי הרב הוא כבר עובר עליו מהתלמידים הרבה, ויכול לדעת לבן אדם הזה, אם הוא לומד אצלו יעני באמת, אז יכול להסביר לבן אדם מה קורה באותו רגע, יכול להציל לו את הנשמה שלו, כן? אוקיי. מתחפרים על ידי המזווה הזאת שהיא מה? של מסירות נפש, מתחפרים העוונות. ושוב, אין לו תואר רשע. למה? כל עוד שחקוקים לו העוונות שלו על העצומות, אז מה נקרא? רשע. ברגע שמקבל עליו על מלכות שמיים וחזר בתשובה, אז אין לו תואר רשע. ותקבל תורתו. התורה שלו תתקבל, ומזוותיו לרצון. למה? כי הוציא את כל הבלע שבלעה אותו, הסטרא אחרא מוציא אותו. ובעבור זה התורה שבעל פה, בראשית אמריה, يعني أول ما بلشت بكلمة בראשית ברא, אז נאخذ גימטריה תבעתון, כגימטריה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. פיها פתחה בחוכמה, התורה פתחת בחוכמה. בזמני קריאת שמע בהלכותיה, למה? כי עכשיו לא אמרתי את זה קודם, קריאת שמע יש בה 10 הדיברות קודם כל. קריאת שמע, אקיד. יש בה 10 הדיברות. שזהו הסגולה שתהיה. יש כמה מקומות שכתוב להם, למה לא אני השם אלוהיך, לא תחמוד, לא תשא, לא זה, יש. הוא הסגולה שתהיה לימוד התורה לרצון. סגולה ללמוד תורה ברצון. אפילו יש ביד האדם חלילה וחס עוון כריתות ומיתות בית דין ועוון חילול השם. עד כאן לשונו, עד כאן אמר הרבי דברי קודשו. ובזה יתבאר רמז שרמזה התורה בפתח דבריה בראשית ברא, גימטריה שמע ישראל את כל הפסוק כולו. לקשר עניין קריאת שמע ישראל בתחילת התורה, כי קבלת עול מלכות שמיים במסירות נפש מביאתו לקרב ולקרב לגשת אל תורת השם הקדושה. עול מלכות שמיים מקרב את הבן אדם לתורה, ללמוד אותה ולהבין אותה איך שהיא. הכנה לקריאת שמע לימוד התורה. לפני שאתה קורא קריאת שמע, אז אתה פה הרב מסביר איך ללמוד את התורה הקדושה ולהתקרב אל התורה הקדושה. אמנם גם זה לאו כל אדם זוכה לקבל מחשבתו לדבק עצמו בייחוד קריאת שמע. לא כל בן אדם זוכה לזה.
אני לקח לי כמעט איזה 7-8 שנים ללמוד איזה איך על תקנתה. ברוך השם, לפעמים יוצא, לפעמים לא יוצא, אבל לפעמים לפחות פחות יותר משתדל לומר את זה במילת ד' של אחד. כי מי שעדיין לא תיקן מידותיו כראוי ולא שיבר תאוותיו הגשמיות לא יוכל לקרוא קריאת שמע בדבקות ובמסירות נפש. לא יכול הבן אדם הזה לקרוא קריאת שמע בדבקות ובמסירות נפש, כי הוא עדיין נתון תחת שלטון מחשבות המטרידות אותו ומבלבלות דעתו, עדיין תחת הסטרה אחרא. הוא לא תיקן את הנפש שלו. למה? כי קריאת שמע היא כבר בעצמן עצמה תיקון לנפש, כן? ורק כפי מה שמזכך עצמו, לפי מה שבן אדם עובד על עצמו לשנות את המידות שלו, את ההתנהגות שלו, כן זוכה להמליך השם יתברך בקריאת שמע. תלוי, כמו שאמרתי קודם, איך שאתה עובד על עצמך ומשנה את ההתנהגות שלך מרעה לטובה, כך אתה תוכל לדבק בקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד. ולאדם כזה, בן אדם הד, יש עצה מיוחדת בכוח התורה. עندك עצה, עندك פידבק איך תוכל ללמוד את התורה. שיתמיד בלימודו, תעשה שעות קבועות ללימוד התורה שלך. קודם התפילה, בלימוד משניות, גמרא וזוהר. והכל יהיה לכוונה זו. כל מה שאתה לומד תכוון זה לעול מלכות שמיים, ותזכה לחזור בתשובה שלמה, ליחד קודשא בריך ושכינתה. אתה לומד תורה לשם לשם שמיים, להבין על מה אני מדבר, כדי שתוכל לזכות בתורה הקדושה. והכל יהיה לכוונה זו, שעל ידי לימוד התורה יוכל לקרוא קריאת שמע, על ידי הלימוד שלו יוכל לקרוא קריאת שמע בכוונות טובות. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, כדת כראוי. מה זה כדת כראוי? מסביר הרב הנכון פה, אלא בכל הכוונות, הכוחות של מסירות נפש שלך, שאתה מקבל אותם במילת ד'. ואם יהיה לימודו, إذا كان اللمود تبعاته בכוונה זו, בכוונה هاي, בוודאי יזכה להמליך הקדוש ברוך הוא על כל העולמות העליונים והתחתונים. אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא בעולמות העליונים והתחתונים, ואתה תזכה בעזרת השם לאורה של תורה ולטלה של תורה, ותזכו לחיים טובים ושלום. אמן כן יהי רצון.